גילי, נקודה מאוד חשובה שמעניינת את כולם, חיסכון במס. אנחנו אומרים שביטקס נותנת חיסכון במס, בוא נסביר. זה מאוד פשוט, אחרי שיש לך את הטכנולוגיה. אנחנו עובדים על הבלוקצ'יין. הרכישות בוצעו מתחילת ימיו של הביטקוין עד היום, הנכסים הדיגיטליים עלו בעשרות אלפי אחוזים. אז ברור שאם אנחנו עושים זיהוי ספציפי, אנחנו חוסכים מס, וככה זה בתיקים, בין 80 ל-20%. בואו נראה. אז בואו נחזור. אנחנו עכשיו מעלים פה בזריזות רבה כתובות של ארנק, שזה 20 כתובות, שאנחנו מעלים אותן בנשימה אחת למערכת. והנה עברנו למסך ה-Resources, ואנחנו רואים שהמערכת הביאה כתובות, ויש לנו עכשיו דיווח של כל הכתובות, ואנחנו יכולים ללכת למסך הטרנזקציות וגם לראות את הכתובות ואת הפעילות. ומה שהכי חשוב, הגיע הזמן שניגש לבקש את זה. הגיע הזמן לחיסכון במס. הגיע הזמן לראות את החיסכון שהמערכת עשתה. זה 40 רואי חשבון, לא היו עושים את זה ב10 שנים, המערכת עשתה את זה תוך שניות בודדות, והנה עכשיו הדוח בהתהוות, ואנחנו תכף... כמה זמן זה לוקח כמו מס ומנוס? בהיקף הזה זה יכול לקחת כמה שניות, אם אתה בא עם מידע מאוד גדול זה יכול להיות כמה דקות, דוחות מאוד מורכבים קצת יותר, אבל פה אנחנו באמת רצינו. אנחנו סיימנו את הדוח הזה, ועכשיו אנחנו נוכל לראות אותו ולראות כמה מס אנחנו חסכנו בעזרת המערכת של ביטקס. 280,000 שקלים חסכנו תוך כמה שניות על הפעילות שהמשתמש עשה, ועכשיו רק צריך להוריד את הדוחות, לקבל את ההוכחות ולרוץ לרשות המיסים